גם דרקונים הולכים לישון. כתבה ריקי זקן. בלילה זה קרה, עידו נכנס למיטה בשירה. עידו שר בלחש שיר לדרקון שמאוד רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. ולפתע זה קרה, ממש באמצע השירה הגיע לו דרקון, אמר שלום וביקש יחד עם עידו לישון. אפילו שרו בלחש את שיר הדרקון שלא רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, כולם יודעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. הדרקון פייק, ביקש מעידו להיכנס. היה לו יום עמוס, ונגמרה לו האש. עשה לי מקום לידך, ונרדם לנו יחד, מתחת לשמיכה. לא אפריע, לא אנחור, ואעוף כשיעלה האור. עידו שכח שבדרך כלל מדרקונים הוא נבהל. הקשיבו לדרקון שביקש ושאל, אמר לדרקון, אם תלך יהיה חבל. תחת השמיכה נעים, אך כולם יודעים, כאן אין כניסה לדרקונים. ואתה נראה דרקון נאה וחמוד, לא ארשה שתלך לאיבוד. יהיה נחמד לישון איתך, אבל תבטיח שלא תגנוב לי את השמיכה. יחד שרים עידו ודרקון את שיר הדרקון שמאוד רוצה לישון. לוחשים הם בקולות קטנים, לילה טוב לילדים ודרקונים.